זה נהיה מאוד אופנתי להעיד על עצמנו שיש לנו הפרעות קשב. אבל אם כל כך הרבה אנשים מעידים את זה על עצמם, מתבקש לשאול האם בעידן הסמארטפונים והאפליקציות שמצפצפות עלינו מכל עבר, לכולנו יש הפרעות קשב? ובכלל, עם יד על הלב, כמה זמן מהיום שלנו מוקדש להסחות וכמה לעבודה של ממש? ניסינו לברר את זה עם דוקטור עומר הירש מעמותת מרום לליקוי למידה, וגילינו כמה עובדות מעניינות. רוב האנשים שאנחנו מדברים עליהם כרגע, אנחנו מניחים שאין להם הפרעת קשב אמיתית, אלא שהם בעצם מוסחים ממה שקורה בעבודה עצמה. בהחלט, לדעתי, זה יכול להגיע ל-50% מהזמן עבודה שלהם, הולך לאיבוד על דברים אחרים. דוגמאות זה למשל אנשי הייטק שיוצאים מהבית ב-6 בבוקר, חוזרים הביתה ב-12 בלילה, ולכאורה, כל הזמן לכאורה עובדים. זאת אומרת, הם נמצאים במשרד, הם הולכים לפגישות, הם באמת עובדים, זה לא שהם משחקים כדורגל, אבל הם כן משחקים כדורגל במחשב אולי. או שהם משחקים איזה משחק באייפון או באייפד. במהלך שעות העבודה יש, כמו שאמרנו, הרבה מאוד דברים קטנים שדורשים מצומת ליבנו, בין אם זה הטלפון שלנו, ואם יש לנו טלפון חכם אז זה גם התמונה או השם שעולה עליו, או הצלצול המיוחד של הבן אדם המיוחד שמתקשר אלינו. יש את הצליל המיוחד של ההודעות של ה-SMS, יש את הצליל המיוחד של הודעות של תמונה, יש צליל מיוחד של הודעות בוואטסאפ, יש צליל מיוחד של הודעות אימייל שקיבלתי בסמארטפון כי הוא פעיל, למרות שהג'ימייל שלי פתוח במחשב באותו זמן, ואז אני רואה שיש לי הודעת SMS, אז אני מיד מסתכל במחשב, עובר לג'ימייל, וג'ימייל אני בכלל מקבל הודעה מהפייסבוק, אז אני צריך לעבור לפייסבוק, ואז רגע, אבל יש שם גם איזשהו פוסט שבן דוד שלי פרסם מארצות הברית, אז מעניין אותי לקרוא על זה עכשיו. ואנחנו כל הזמן צריכים להיאבק במהלך שעות העבודה ברצון שלנו ללכת עם הדחפים שלנו. איך משפיעה עלינו העובדה שכל כמה שניות אנחנו מקבלים מסרים או צורכים תכנים, בין אם הם נשלחים אלינו ובין אם אנחנו מחפשים אותם ברשתות החברתיות? אם אנחנו מסתכלים מבחינה פוזיולוגית, מה קורה לנו בגוף כשאנחנו נחשפים לכל הדברים האלה, ואנחנו נסתכל על זה רגע מבחינה אבולוציונית. אם אנחנו לוקחים בן אדם, או לא חשוב איזה חיה, שכל הזמן יש לה גירויים. כל הזמן יש לה גירויים, והיא כל הזמן צריכה לשים לב מה קורה, מה קורה, מה קורה, האם זה מסוכן, האם זה בטוח, האם אני צריך לגשת לזה או לברוח מזה. כל הזמן אנחנו בעצם נמצאים באיזשהו מצב של מה שנקרא fight or flight, ברמות שונות. מה המשמעות הפיזיולוגית של זה? המשמעות הפיזיולוגית זה שקודם כל אנחנו נושמים מהר, אנחנו נושמים שטוח. זה אומר שהמוח שלנו לא מקבל מספיק חמצן, זה אומר שמערכת העיכול שלנו לא עובדת כמו שצריך, זה אומר שמערכות הרבייה שלנו לא עובדות כמו שצריך, יכול להיות עיבוד המידע במוח יורדת, בהחלט סביר להניח שאנחנו נפספס יותר פרטים, או שאנחנו נעשה משהו לפני שחשבנו עליו, זה בהחלט יכול להוביל לזה שאנחנו שולחים SMS לחברה לשעבר במקום לאימא, או אם אנחנו שולחים אימייל לבוס במקום לחבר. זה נשמע שבעצם אנחנו קצת יותר אימפולסיביים. זה יכול גם להביא אותנו להיות קצת יותר אימפולסיביים, בהחלט, כי שוב, החלק במוח שלנו שמהווה את דוושת הברקס, כל הזמן צריך לעבוד. כל הזמן צריך לעבוד, ומתישהו הברקס הזה מתעייף. ואז הוא מפסיק לעבוד. עד שהוא נרגע, ואז הוא יכול להתחיל לעבוד עוד פעם. מה קורה בינתיים? נכנסנו לפייסבוק, דיברנו בטלפון, עשינו משהו אחר שאנחנו לא אמורים לעשות באותו רגע. העובדה שהמכשירים משיחי הדעת אחראים ללא מעט זמן מת, לא תגרום לנו לזרוק אותם לים. אבל בכל זאת, הנה מה שהדוקטור רשם כתרופה יעילה לתופעות הלוואי שלהם. 10 נשימות עמוקות בבוקר ו10 נשימות עמוקות בערב. וכדאי שתחברו את הטלפונים תוך כדי.